האם את רוצה מדינה הלכה? לא, בטח שלא. אוקיי, למה? לא רוצה, אני רוצה מדינה מודרנית, לא רוצה הלכה. Okay. Do you want Israel to be a halachic state? I want its democratic states. Okay, so not according to what it says in the Torah. We can have both of them. You can have a mix? Not the mix. The halacha is okay with the democracy. Okay. So according to halacha, in I need a better example. Something in How about Shabbat? If somebody is driving on Shabbat, what happens? It's his problem. Okay. Like in halacha, it's his problem. Oh, also in halacha it's okay? I mean, not okay, In but the halacha, everybody is free. okay. Now we can't with the halacha now we can't make tribunal. Yeah, a tribunal. We You could say can't that. make it now. Okay. On the it's his problem. That's all. Okay. האם אתה רוצה שהמדינה יהיה מדינה הלכה? לא. למה? כי אני לא דתי, ואני חי את חיי בשקט. אני לא רוצה להפריע לדתיים, ואני לא רוצה שהדתיים יפריעו לי. אני רוצה לחיות את החיים שלי כמו שאני חי. אתה יכול לתת דוגמה, אם היה מדינה הלכה, איך זה היה אם היה מפריע לך? מדינה הלכה, אני לא הייתי יכול עכשיו לטייל. לא הייתי יכול לעשות טיול, כי אסור לי לנסוע, אסור לי לעשות על האש בשבת, אסור לי להדליק אור בשבת, אז אני לא יכול ללכת לשום דבר, אני צריך לשבת בבית ולהתפלל. אני לא מעוניין בזה. האם אתם רוצים מדינה הלכה? לא. אוקיי, לא, אפילו אתה דתי. אני רוצה מדינת הלכה. וואו, אני On רוצה the מדינת spot. הלכה שראש הממשלה בה יהיה משיח. עד אז אני לא רוצה. אוקיי. בסדר. והחילונים? לא. אוקיי, למה לא? שהיום אני אוקיי, לא למה אתה לא רוצה עד שהמשיח יבוא? אני חושב שאנחנו נצטרך לחכות על זה עד אחרי השיעור. כן, אנחנו לא נהיה, אבל בסדר. אתה רוצה שהמדינה יהיה לפי הלכה, מדינה הלכה. צריכים לקרב את מי שאפשר להלכה, בהחלט. אם הציבור... אבל לא, אם המדינה, כל החוקים יהיה לפי הלכה. אם אפשר לא בכפייה, בשמחה. לא בכפייה. בשמחה. אז הרוב צריכים להחליט, זאת אומרת. אם אפשר, מה שאפשר לקדם אנשים ולקרב אותם לתורה ולמצוות זה חשוב. אוקיי. האם אתה רוצה מדינה הלכה? לא. למה? למה? זה לא טוב. למה? מה לא טוב? למה לא טוב? כן. אסביר לך למה לא טוב. נו. למה זה לא טוב? בגלל שלא כולם פה... זה מדינה דמוקרטית. ואי אפשר להשניא את הלכה, כי זה לא עובד פשוט. איך אני אסביר לך את זה? תן לי דוגמה. אתן לך דוגמה. אם אישה שהולכת ושוכבת עם גבר שהוא לא בעלה, צריך לסקול אותה באבנים. אני מקווה שלא. זה מדינת הלכה, אתה מבין? בגלל זה עדיף שלא. אוקיי. אוקיי? האם את רוצה מדינה הלכה? לא. למה? אני חושבת שמדינת ההלכה כופה את הדת שלה ואת החוקים שלה להרבה מאוד אנשים, ואני חושבת שאין שוויון במדינת ההלכה. יש הרבה אזרחים... שוויון של? אוקיי, כמו מי? כמו למשל שחרדים לא מחויבים ללכת לצבא ואני כן, זה עושה אותי אזרחית סוג ב'. כמו למשל שהם מביאים הרבה ילדים ואז ההורים שלי משלמים את המיסים. אבל זה המצב כרגע, זה לא קשור להלכה. אני חושבת שהמצב כרגע הוא פגום, ואם אתה תעשה את זה עוד יותר הלכה, אתה גם כאילו תשתלט על הרבה דעות של אנשים, וזה יעשה את המצב לעוד יותר עגום. האם מדינת ישראל צריכה להיות מדינה הלכה? לא. למה לא? לא הולך ביחד מדינת הלכה ביחד עם מדינה דמוקרטית. זה לא הולך ביחד. צריך להיות, שוב, כמו שאמרתי קודם, צריך להיות שילוב בין אפשרות לאנשים מאמינים לחיות ביחד עם אנשים שהם אינם רוצים לקיים את המצוות של העם היהודי, בצורך העניין הזה. Thanks guys for watching. Remember to like the video and subscribe. Guys, I pay for these videos out of my own pocket with some help from you guys, the people who donate money. Please go into the description below, donate what you can. It'll help me get further and create more videos. Thanks.